נשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל. היום אני אעשה לכם סרטון שמלא זמן לא עשיתי, שזה מה בתיבת הדואר שלי. גילתי שלחו לי מוצרים חדשים שיש להם באתר. אז יש פה מברשת ממש נעימה, גם צפופה אבל גם טיפה פלאפית, ואפשר לעשות איתה הצללות רטובות. זה של מקיילה מייקאפ בראשס מספר 46. ומאופרה יש לנו פה סיגנצ'ר בלאש פלט, פיגמנטית בטירוף, כאילו וואו. ויש פה לא רק צבעי סומק, יש פה גם היילייטר וסוג של ברונזר. אני רואה שיש פה גם שמן ארג'ן להזנת הציפורן. יש לי מלא שמנים לציפורניים ואני לא כל כך יודעת להבדיל מה טוב ומה לא טוב, כי כולם טובים בעיניי, אבל זה מחברת אורלי, שזאת חברה ממש איכותית. מה שמיוחד בזה זה שזה בא בטיפות. והם שלחו גם מרכך של עמיקה. עכשיו אני אגיד לכם מה הקטע, אני חולה על החברה של עמיקה, אבל אני לא משתמשת במרככים. מה שכן, הייתי בהשקה ובחבילה של המוצרים החדשים שהם הביאו, אז יש מסכה לשיער של מרולה אויל, שאני ממש מתרגשת לנסות את זה, גם כי זה בגודל נסיעות וגם כי אני חולה על מסכות שיער. זה באמת הדבר שהכי יעזור לכם לשיער, זה מסכות. אוי, איזה ריח טוב, וואו. והדבר הבא, זה מחליק מחברת וטליין. נשבעת, אחד המחליקים הכי יפים שיש לי עכשיו. זה מנומר, כאילו ליטרלי מנומר. אני אוהבת מנומר כמו שאתם רואים. ועוד משהו שיש לנו כאן, זה משהו שממש התרגשתי לקבל, זה מחברת RCK, שזה בעצם body glow. את רוצה להיראות באירוע כזה, וואו! זה גם כאילו משזף, וזה גם נותן זוהר מאוד יפה לגוף. ושמים אותו על הרגליים, על הידיים, על מה שבא לכם. והדבר הבא זה צללית של אופרה, שזה בגוון סירו. אני חולה על החברה של אופרה, יש להם מוצרים מושלמים. זה מאוד שימרי, בגוון חום, זה אבהר כזה. ויש פה גם מראה, באמת צללית מהממת וממש פיגמנטית. והמוצר שהכי התאהבתי בו, תסתכלו על השפתיים שלי, זה זה. זה האקסטרים מט ליפס... אוי, סליחה, פועדו, סליחה. יש לזה ריח של דובדבן, כי זה באמת בצבע של דובדבן. זה מספר 16, קוראים לו דיפ בורדוקס. זה מתקבע מט כמובן, זה סופר עמיד, וזה ממש כמו ליקוויד ליפסטיק. דבר הבא ששלחו לי, קצת מוזר, אבל שלחו לי דאודורנט. זה בעצם אקס, לא לגברים, יש עכשיו גם לנשים. קוראים לו אקס אנרכי, והפתיחה שלו ממש מגניבה, זה פשוט כזה סיבוב נפתח. יש לו ריח של תפוח, זה מסוג הריחות שלא כולם יאהבו, אבל אני חושבת שזה די נחמד דווקא. אז מעכשיו אם בנים שואלים, היי גבר, יש לך אקס? אז אתם תגידו, היי גבר, יש לי אקס, ואני אישה. מהאתר שיעין קיבלתי את החולצה הזאת, שאני חושבת שהיא סופר חמודה, אני בחרתי את זה. ומי שמזהה, מאליסה בארץ הפלאות, וזה לגמרי יתאים לחורף. מהאתר ביוטי פוינט קיבלתי בעצם ערכת טיפוח של חברת SR Cosmetics, שזה בעצם חברה ישראלית. יש לנו פה קוויאר ודבש, זה מסיכה להרגעת האור. יש פה קרם קוויאר ללילה, ויש פה קטיפת זהב, שזה בעצם סבון פנים. בקיצור, אני ממש מתרגשת לנסות את המוצרים האלה. אני תמיד אוהבת לפרגן לחברות ישראליות. ועוד מאתר ביוטי פוינט, הם שלחו לי פה מסיר איפור לעיניים ולשפתיים לכל סוגי האור. כמו שאתם רואים, זה דו פאזי, שזה בעצם מים, שמן, כן. זו גם חברה ישראלית שקוראים לה מיקה מייקה. וגם חברת קרליין שלחו לי אותו הדבר. ותנחשו איזה מהם לא אהבתי בכלל, של קרליין. הוא יותר מדי שומני, הוא שורף בעיניים, וצריך אחרי זה להוריד את זה עם מים. לעומת זאת של מיקה מייקאפ, לא שומני בכלל, לא כאילו רגיש בעיניים, שום כלום, פשוט נפלא, באמת. אל תמות! ועברתי לליקוויד ליפסטיקס, הכי עמידים ויפים וזולים ומושלמים של גולדן רוז, שזה מאתר גלם גורו. יש פה את גוון 11 שהוא ניודי כזה, ויש פה את גוון 6 שהוא אדום חזק מאוד. ועכשיו הגרלה!
אז אחד מכם יקבל גם את המוצר המושלם הזה שאני מאוהבת בו וכל הזמן משתמשת בו לשיער. זה בעצם בושם לשיער. כמה מוצר גאוני. זה ללא אלכוהול, ככה שזה לא הורס את השיער, ויש לו ריח מעלה שמחזיק לאורך זמן. וזה מחברת אלין ביאנקו. כשאני שמה את זה, אנשים כזה, וואו, מיכל, איזה ריח טוב יש לך בשיער. או, כן, אני יודעת, לא עשיתי כלום. אבל כן, עשיתי, שמתי את זה. ואחד מכם גם יקבל תיק מהאתר Lost and Find Back the War, שזה בעצם אתר ישראלי עם כאילו תיקים מהממים. זה התיק שאני בחרתי, אני משתמשת בו ללימודים, ממש איכותי, וזה תיק שעשוי מג'ינס והוא סופר מושלם. אז אם אתם רוצים להשתתף בשתי הגרלות, כל החוקים יופיעו בתיבת המידע למטה. מקווה שנהנתם מהסרטון ושיהיה לכם יום נפלא. ביי!